גמד המשאלות, כתבה ריקי זקן. בכפר קטן על אר גבוה פזורים בתים מעטים מבודדים, בין עצים תמירים עוצרי מילים ירוקי עד. שם גר האישה, לבדה. בין חרקים וחיפושיות, בין פרפרי הלילה, בין פרות משוחררות. יום אחד טיילה האישה ופגשה גמד, סיפר שבדרכו הוא עבד. אם תוכלי לעזור, אמר לאישה, אגשים לך כל בקשה. אוכל להעניק לך כל חפץ אשר נפשך בו חשקה. אך עלייך לזכור ולא לשכוח, לדבר אחד אין בין ידיי את הכוח. אמר הגמד לאישה, זכרי וחבל, אך אהבה להעניק לעולם לא אוכל. שמחה האישה ומאוד התרגשה, עברה לגמד. ובתמורה הוא הגשים לה בקשה ועוד בקשה. האישה התרגשה. העניק הגמד בית גדול עם רעפים, ממתקים ומאפים. שמלות נוצצות ואבני חן מחייכות. האישה ביקשה ומאוד התרגשה. הגמד הגשים לה כל בקשה. יום אחד כחול התעוררה האישה בביתה הגדול. ענדה יהלומיה, התכסתה בפרוות והחלה לבכות. שאלה את הגמד, מה שווה לי כל זאת אם אין לי למי להראות? ביקשה האישה מהגמד חבר אחד נחמד שיבוא לבקר בכל יום לומר לה שלום. אך הגמד אינו יכול להעניק אהבה, זה הכוח היחיד אשר אין בין ידיו. אמר הגמד, זה הקסם היחיד שעליו לקרות לבד. הקסם היחיד אשר עליו לקרות מעצמו. מצטער, אמר הגמד, בקשי לה כל דבר אישה, אגשים לך כל בקשה. זכרי וחבל, אך אהבה להעניק לעולם לא אוכל. האישה ירדה מנהר, עזבה את הכפר. את הכל היא עזבה והלכה לחפש אהבה. שמחה האישה ומאוד התרגשה.